מסכמים ישראל רוזנר וירון לונדון. בשעה 10:22 בדיוק ראינו לראשונה זה 2.5 את פניו של גלעד שליט. עודנו שבוי, אבל בדרכו אל החופש. לוחמי חמאס, קסדות וסרטים ירוקים על ראשיהם, מסרים אותו לידי אנשי המודיעין המצרי. מאחורי שליט צועד אדם מזוקן. זהו אחמד ג'עברי, המנהיג הצבאי של חמאס בעזה, האיש שהחזיק בשליט. את התמונות האלה צילמה הטלוויזיה המצרית. מהלך ביצועה של העסקה כרוך בקרב על התודעה. והמצרים שהיטיבו לתווך בעסקה רצו לגבות את שכר ההצלחה. כך קרה שכל העולם יכול היה לצפות בגלעד שעות ארוכות לפני שהוריו זכו לפוגשו. דרך מעבר רפיח הכישו אותו המצרים לשטחם, ושם כתבת מטעם הטלוויזיה המצרית, מלווה באנשי מודיעין, מראיינת את גלעד ומציגה לו שאלות מטעם. השעה 11 בדיוק. אנחנו שומעים את קולו בפעם הראשונה. מרגיש לא הכי טוב. מרגיש כל האירוע, הוא נבוך ומהוסס, אבל שקול. נשמנו לרווחה. 5.5 שנות כלאו לא פגעו בשפיותו. חשבתי ולכנני אעתקדתי שאני יכול למצוא את עצמי أنه سوف يأتي اليوم. במצב הזה עוד הרבה שנים. קיבלתי את הידיעה הזאת. تلقيت هذا النبأ לפני כשבוע. قبل أسبوع. אבל הרגשתי את זה בחודש האחרון. وأحسست يومها أنها سوف تكون الفرصة الأخيرة لتحرير. هيت مبسوط لمشهد؟ هل كنت سعيد بهذا الخبر؟ יותר מאושר, אבל חששתי גם ש... בוקר טוב, צבי, מה שלומך? נחזור לשעות הבוקר המוקדמות לתחילתו של היום. בעוד משפחת שליט יצאה לתל נוף לחכות לבנם, יצאו מבתי הסוהר עשרות אוטובוסים סגורים ואטומי חלונות לכיוון נקודות המעבר. לכן הפעם, בניגוד לעסקאות קודמות, לא הורשו האסירים הפלסטינים לאותת באצבעותיהם סימני ניצחון. גם זה מאבק על הנרטיב. כל עוד האסירים בשליטתה של ישראל, הם ישבו צייתנים על ספסלי האוטובוסים. חגיגות הניצחון שלהם יתחילו רק בעוברם את הגבול. רוצה להוסיף משהו? מעט אחרי הראיון המגוחך עם המצריה, פוגש גלעד את המתווך הישראלי. אז ניתן האות. גלעד שליט הובל אל המעבר, ובו בזמן עשו האסירים הפלסטינים את הדרך בכיוון ההפוך. תוך דקות הוא עבר לידיים ישראליות, לידי אלוף פיקוד הדרום, טל רוסו, ואנשי מטאו. מעכשיו גם אפשר לגעת בו, לחוש בלחיצת ידו. שלום גלעד, ברוך הבא. שמי איציק, אני הרופא הראשי של צה"ל. גלעד חיוור, חלוש, רזה אף מי שהיה. השיירה יצאה לישראל, ומאחוריה מאות המחבלים ששוחררו בהדרגה לרצועת עזה, למצרים, רמאללה. הם, בריאי בשר, מחייכים, יציבים על רגליהם. רק שלשום הסביר אחד ממנהיגי הפתח, אסיר לשעבר, כי בתי הכלא בישראל גרועים מאושוויץ. כאשר מגיע גלעד לתחום המדינה, הוא כבר שולח חיוכים מבוישים ומשוחח בפעם הראשונה עם הוריו בטלפון. והמצלמה של דובר צה"ל מתעדת את הרגע. בדיקות רפואיות ועוד תמונה. עכשיו הוא כבר לבוש במדי צה"ל כשבוי שחוזר מן הקרב, ענות דרגות חדשות, רב סמל. ערוך כהלכה לפגישה עם ראשי המדינה. במסוק היסעור המטיס אותו לבסיס תל נוף, אנחנו כבר יכולים לעיין בתווי פניו וללמוד עוד על מצבו. הוא מסרטט משהו, מחייך, משוחח, אבל כך נמסר, תנודות המסוק גרמו לו לבחילה. אנחנו 7 דקות בנחיתה, מחזירים את גלעד הביתה. שלום, שובך לשלום, כולנו מתרגשים לקבל את גלעד חזרה הביתה. עם נחיתתו מחכה לו ראש הממשלה.
גלעד זוכר להצדיע. שר הביטחון והרמטכ"ל מחכים לתורם. גלעד, כל הכבוד לך, תהיה חזק, תהיה בסדר גמור. אז הרגע הגדול. אחרי הפגישה עם האב, הרחק מהמצלמות, הייתה גם פגישה עם האם. ושוב, הסוק, הפעם הביתה. הביתה, עם שקיעת החמה ומגיע למצפה הילה. גלעד שמח להיות בבית. מטבע הדברים קשה לו להיחשף לציבור רחב, להרבה אנשים. יכולים להגיד שחווינו לידה מחדש של בן.